אמא, אני חייב לדבר איתך על משהו. כן, מיכאל, בני היקר. שלשולי קטן שלי. נסיך הפלוץ עם האגדי שלי. אמא, די. טעות ענקית שלי. חורים חמודים שלי. אמא, די, נו. סליחה? חצוף! ככה אתה משתיק את אמא שלך? מי שילדה אותך? מי שגידלה אותך 18 שנה? מי שהעניקה אותך? מי שהביאה לך לישון עם הכרית שלה? כי הכרית שלך לא הייתה נוחה? זה הכרית שלך? נו, מה חשבת? שאני אקנה לך כרית חדשה? אבל זאת הכרית שתמיד היית מפליצה עליה! נו, ו? זה דוחה! סליחה, הפלוצים של אמא שלך טהורים! להזכיר לך מי הביאה לך חלב אם כשבכית? מי החליפה לך חיתול? מי נלחמה שתעלה לכיתה א' אפילו שהיה לך מוח של בבון? את, בסדר, טוב לך, את! יופי! כי יש לי משהו לספר לך. מה? 1 באפריל! אה יופי, מצחיק מאוד. אז לא הבאת לי לישון על הכרית פלוצים שלך? לא, אני כן הבאתי. אז לא הבנתי. אני לא ילדתי אותך. מה? באמת? מצטערת. אז בגלל זה אני לא דומה לך ולאבא? סתם, נראה לך שלא ילדתי אותך 9 חודשים החזקתי אותך בבטן. אז איך אני לא דומה לכם? איזה לא דומה? אתה דומה לאבא שלך 2 טיפות מים. וואלה, שניכם נראים כמו חמוס שיצא הרגע מלאק ג'ל. מצחיק מאוד, אמא, וואו, חה, תראי איך אני צוחק, מצחיק מאוד. אוקיי, אז מה רצית לספר לי? אמא! מה, בני היקר? אני... מה? אני... אני... מה? מה? אני... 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 מה? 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 אני... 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 מה? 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 אני... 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 טוב, הבנו! מה יש לך לספר? אני בהיריון. מה? כן, מה ששמעת. לא! כן! תגיד לי שזה לא נכון! זה כן נכון! בבקשה, לא! זה כן נכון וכן נכון! אבל אתה עדיין ילד בעצמך! ויש לי עוד משהו לספר לך, אמא! אל תלחיץ אותי, מיכאל! אני עוזב את הארץ ועובר לגור עם אשתי, אריאנה גרנדה! אתה גם התחתנת? מה? כן, אמא! אני ואריאנה! התחתנו בחשאי. תגיד לי. מה? אתה חושב שאני מטומטמת? לא. אתה חושב שאני נולדתי אתמול? ממש לא, זה אמיתי. למה נראה לך שאני אאמין לך שאריאנה גרנדילה תשים עליך? למה לא? אני ממש חתיך. בחלומות שלך, נשמה. אז את כן מאמינה שאני בהיריון? רגע, אתה בהיריון באמת באמת? כן, בטח! אני חושבת שיש לי סחרחורת, אני... אמא, לא, לא! אמא, את בסדר? בבקשה, תעני לי, אמא, אמא! מה עשיתי? אומייגאד! 1 באפריל! חה, איזה פטי אתה! נפל לי הלב, מה יש לך? יופי, צחקנו, הכל טוב ויפה. עכשיו לך לנקות את החדר שלך! נו, אבל באמת, אמא! אני רוצה לראות שהחדר שלך יהיה כל כך נקי, שאני אוכל ללקק את הרצפה ככה. אוף, זה לא פייר! כל היום, אוף בוף, קוף רוף, שוף בוף, יאללה. הלכתי להפליץ על הכרית. Listen some more.